במידה והמוט לא ב-90 מעלות, למשל בצורה כזאת, אז המוט יהיה תקוע ולא יצא ממקומו. לכן חשוב גם בסגירה וגם בפתיחה, 90 מעלות מול הקודקוד, למשוך בעדינות עד שיש קליק והפין קופץ החוץ. המוט צריך להיות ב-90 מעלות מול קודקוד האוהל. ברגע שהוא ב-90 מעלות, לוחצים על הפין שבתחתית המוט וסוגרים אותו בקלות.